היית השבוע בהנגאוט של גוגל פלוס, נכון? גם גיא ויעל היו שם. מה קורה? מה עשית לפני שהגעת ל-The Voice? אני מודה ארכיטקטורה. כולם שימו ככה, זה הקיף גוגל הראשון בעולם. הופ! זה הנפחית המלאכית, אה? מי, אני? אם אתם גם רוצים לשים פרצופים של חתול וכלב או עילות, ולדבר עם המתמודדים שלנו כמובן, אז הכל קורה בצ'אט וידאו, אז כנסו לגוגל פלוס ותקבלו שם את כל הפרטים.